קהל האמסטרדם, ריקוד תשואות. אנחנו מתחילים כשימין תסכל לפני שמאל. אחת, שתיים לאחור, שתיים, קדימה. אחת, ממשיכים, קדימה, בשמאל. צ'אצ'ה לאחור, סובב, גב לכיוון ההתקדמות, כפיפה לפנים לאחור, קריס קרוס עם הרגליים, וכל החלק חוזר בדיוק אותו דבר. אחת, שתיים, הופ. אחת, שתיים, הופ. ימין ושמאל, צ'אט וצ'אצ'ה. צ'ה, חזור, כפיפה, לאחור, קריס קרוס נגמר. חלק הבא, ימין לאחור. לאחור ופתיחה, שמאל ופתיחה, ציר, דרך כתף ימין, חוזרים. שתיים, חזרנו למקום. כתף ימין קדימה. אחת לאחור צ'צ'ה, אחת לאחור. אחד נמוך וגבוה, לאחור, לאחור. כל החלק חוזר פעם שנייה. צ'ה, צ'ה. קדימה, צ'צ'ה. נמוך, לאחור. כל הריקוד מתחיל. קהל אמסטרדם. בפעם השנייה, קטע מעבר, שזה בדיוק תחילת החלק השני, זה הקטע מעבר, ואז נכנסים לחלק השני. עם המוזיקה. Se facem bailar, calar-nos-te'n tant. No, plec.